כל הכבוד. כל הכבוד לך. מה אתה עושה? מה אתה עושה, יונתן? כל הכבוד. כל הכבוד, גאון של אמא. בראבו. תפעיל את זה עוד פעם. מה? נו, תפעיל את הכוכב. אתה יודע. תלחץ על הכוכב. אתה רוצה שאמא תעזור לך? שלום. איך ישנת היום? תספר לאמא מה חלמת. חלמת חלומות טובים? כן? כן, מתוק. מה לא מוצא חן בעיניך? הנה אמא תעזור לך. אוי, איזה יופי. כל הכבוד. איזה כוכב כיפי. כך. יש לך גם את הפרפר שאתה אוהב. לבריאות. לבריאות. את אפצ'י? כן. הנה. אולי תשחק עם הכוכב שאתה אוהב, עם הפרפר. הנה, תתקשר לאבא. כך, תתקשר לאבא. תגיד לו, אבא, מה שלומך? איפה אתה? אבא בקורס. אוי. אוי, זה רחוק עכשיו. רגע. הנה. יונתן. שלום. הנה, אני באה לשחק איתך. אתה יודע שאמא עושה לך סרטונים, וגם אבא, שכשתגדל נשב ונצפה. וזה יהיה מאוד מצחיק. שתראה איך היית בתור תינוק. כן. טוב, תגיד ביי למצלמה. יונתן. ביי ביי. ביי ביי למצלמה. אמא באה לשחק איתך.